ופיתה גורמים למוטציות. שכפול של חומר התורשתי, יש גורמים סביבתיים, גז אדון יש במקומות של מרטפים. כלומר, אם יש מרטפים והמרטפים לא מעובררים, נוצר בהם, לא נוצר, מצטבר שלהם גז רדון במקומות מסוימים בארץ שיש פקעים גיאולוגיים. למשל, ירושלים יש פקעים גיאולוגיים ולא המקום היחיד בארץ, וכל המקומות שיש להם מרטף, אם הם בהם עברור טוב, חס ושלום יכול להתפתח בהם גז רדון. לצערנו, אפילו מתגלים תופעות כאלו גם במקומות הומי אדם. לפני כ-10 שנים פינו בית ספר שבו כיתה אחת, מאוד מאוד מצער, כיתה אחת, אחוז גבוה מהתלמידים חלו בסרטן. וזה מכיוון שהכיתה הייתה ממוקמת בגובה של מרתף, ולא עשו עברו, וגז רדון הצטבר שם. אז מי שיש לו שכירות דירה במרתפים, אז בבקשה תשימו לב, צריך להברר את זה, מרצפת החדר, להעיף את כל האוויר, לפחות פעם ביום.